שלום, אני בית. זה? מבול. מבול. וזאת? תיבה. תיבה. נוח עושה הטוב בעיני יהוה. נוח איש צדיק. זאת בהמה טהורה. שור, שה כבשים, שה עיזים. זאת בהמה טהורה. וזאת בהמה אשר לא טהורה. בהמה טמאה. חיה טמאה. גמל, נחש, חזיר. זאת בהמה טמאה, לא טהורה. זה עוף טהור. וזה עוף טמא. טהור, טמא. מה הרמס עושה? האדם הולך ברגליו, והרמס רומס. עגלון רומס. עגלון רומס. זה גשם. גשם. המים היורדים מן השמיים. זה גשם. גשם. ויאמר יהוה לנח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. ומן הבהמה אשר לא טהורה היא, שניים איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו יהוה. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה היו מי המבול על הארץ. ויהי הגשם על הארץ 40 יום, וארבעים לילה. שאלות. אברהם, מה מספר הבהמה הטהורה אשר לקח איתו נוח בטבע? שבעה שבעה איש ואשתו. 14. טוב. שבעה שבעה כתוב. ומה מספר הבהמה הטמאה? הבהמה אשר לא טהורה. שבעה
שניים איש ואשתו? טוב, איש אחד ואישה אחת. שניים. כמה ימים היה הגשם על הארץ? 600? 600? לא. זה מספר שנחיה נוח. כמה ימים היה הגשם על הארץ? ארבעים. טוב. ארבעים יום וארבעים לילה היה הגשם על הארץ. וישובו המים מעל הארץ. ויצא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, יצאו מן התיבה. ויבן נוח מזבח ליהוה. ויקח מכל הבהמה הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. ומה עשה נוח אחרי המבול? אברהם יצא מן התיבה הוא וכל ביתו? טוב, ומה עוד עשה נוח? בנה מזבח? טוב, בנה מזבח ליהוה. מה זה ביד הזקן? מטה או מקל או שבט. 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 גם זה שבט. שבט. שלושה. שבטים. שלושה שבטים. ליעקב 12 בנים. אלה בני יעקב. ליוסף 2 בנים. מה שם הבכור? מנשה שמו. מנשה. ושם השני? אפרים. לכל בני יעקב היו בנים. ובנים לבניהם. זה? דור, דור, דור. מה זה? זה שבט. שבט. או מטה. מטה. שבט ראובן. או מטה ראובן. שבט, שבט, שבט. שבטים. שבטי ישראל. שבטי ישראל. ראובן. ארבעת בניו. זה שבט ראובן, או מטה ראובן. שבט. מה זאת?
Mishpaha, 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 mishpaha. Ma ele? Mishpachot, mishpachot. Mishpacha. Mishpachat, mishpachat ha'ish. Mishpacha, mishpachat. Ze? Beit av. Ish v'ishto uvanav. Beit av. Mishpacha. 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 Shevet. O. Mate. Shevet. Kol ha-shevatim. Am. O. Goy. Goy. Am. O. Goy. Shalom.